אנחנו תכף נתחיל. למי אני נותן אישור הקלטה? זה מקליט כבר, הרב. לא, זה מקליט אצלי, אבל מישהו צריך להקליט ולהעביר את זה הרב יכול לפתוח? כן, כן, אני פותח. כן, אליי. שראל. שראל, רק שנייה. יש לך? כן. תגיד לי כשתהיה מוכן, ואנחנו נתחיל בעזרת השם. אני יכול להתחיל, ברגע שהרב מתחיל אני מתחיל את ההקלטה. טוב, שלום לכולם. אנחנו בשיעור השני בענייני שמיטה. אנחנו בשיעור הקודם דיברנו על שמיטה בפשוטו של מקרא. היו גם כמה סיכומים והתייחסויות גם באתר סוגיה שהתייחסו לדבר. אני אפתח בקצרה, אתייחס גם לשאלות לתשובות שהיו שם, ומכאן נעבור להמשך הדברים. אנחנו ראינו בפעם הקודמת ששמיטה מופיעה 3 או 4 פעמים, על הפעם הרביעית לא דיברנו בתורה. ראינו שהפעם המרכזית היא בפרשת בהר, ושם למעשה יש את כל האיסורים של השמיטה. שם מוזכר ששבת להשם, זה הפרשה המרכזית של שמיטה. יש לנו עוד אזכור של השמיטה בפרשת משפטים, ששם מוזכר בקצרה, והשביעית תשמטנה ונטשתה ואכלו אביוני עמך. בפשטות הדברים מדובר יותר על ההפקר של הדברים, אם כי יש ראשונים שרצו ללמוד מהמילים שם, שזה כולל גם את שאר המלאכות, והדגש שם הוא יותר על העזרה לעניים, ואכלו אביוני עמך. יש לנו את השמיטה בפרשת ראה בספר דברים, שעוסקת יותר בשמיטת כספים, ושם המוקד הוא גם כן לעניים ועזרה. דיברנו על היחס בין הדברים, על השילוב של כל הדברים ביחד, ומה שאני רוצה היום לעשות, זה לעשות סדר מהיר ממלאכות דאורייתא וקצת דרבנן בשמיטה. לפני שאנחנו נתחיל לדון בכל דבר בצורה מפורטת, לנסות לתת מבט כללי. המבט הכללי בשיעור הראשון היה מבט כללי על הפסוקים, ומבט כללי קצת יותר בפשט וקצת יותר מחשבתי. גם הדברים האלה להעמיק הרבה, ואנחנו עוד נגיע לעוד עומקים, גם ענייני אמונה ומחשבה, אבל בשיעור הקודם ראינו את הדברים הבסיסיים. היום אני רוצה לתת את הבסיס, את המבוא למלאכות, מלאכות דאורייתא ודרבנן בשביעית, ואני משתף אתכם במצגת. תאמרו לי אם רואים את המצגת בצורה טובה. רואים מצוין. רואים. כן, רואים. יופי. אז כמו שאמרתי, המוקד שלנו עכשיו לדבר על מלאכות דאורייתא בשביעית, ואחרי זה מלאכות דרבנן בשביעית. אז עוד פעם, בפרשת בהר אנחנו מוצאים 4 לאווים. שדך לא תזרע, וכרמך לא תזמור, את צפיח כצירך לא תקצור, ואת ענבי נזירך לא תבצור. יש לנו כאן איסור של זריעה. הזריעה, אנחנו יודעים מה זה לזרוע. אדם שם זרע באדמה, עובר על איסור זריעה.
בדין הזה של איסור זריעה, אנחנו נצטרך לבאר דברים נוספים, למשל, האם זריעה כוללת גם נטיעה? מה קורה אם אדם לא שם זרע, אלא נוטע אילן? ומה קורה אם אדם נוטע אילן סרק שהוא בכלל לא למאכל? האם זה דווקא דברים שקשורים למאכל, או האם כל דבר? אז התורה מדברת על איסור זריעה, אבל בתוך איסור זריעה יש לנו כל מיני דברים שאנחנו צריכים לברר בהקשרים האלה. אנחנו גם נצטרך לברר מה קורה בזריעה בתוך בית, בזריעה בתוך חממות, בזריעה בדבר שהוא מנותק מן הקרקע, זריעה במצע מנותק, כל הדברים האלה קשורים לתחום של הזריעה. אנחנו נצטרך לברר מה דאורייתא, מה דרבנן, ומה אולי מותר גם לכתחילה כשלוקחים את כל המרכיבים האלה יחד. וזה איסור זריעה. איסור זריעה הוא אחד הדברים הכי קשים בשמיטה. הכי קשים. ביחס לעצים, אז זה לא נורא, אתה בכל מקרה צריך לחכות 3 שנים, לא יקרה שום דבר אם בשביעית לא תיטע עצים. אבל ביחס לזריעה, לירקות, בדרך כלל זורעים כמה פעמים בשנה רגילה. אז העניין של הזריעה הוא עניין מאוד משמעותי, שיש לו השפעה אדירה על היכולת שלנו לאכול ירקות בשמיטה. הדבר השני שיש כאן זה זמירה. זמירה זה לחתוך ענפים כדי שהעץ יגדל טוב יותר. התורה כאן מדברת על כרמך לא תזרע. התורה מדברת על קרן, מדברת על ענבים. הדבר שאנחנו צריכים לברר כאן הוא, האם זה רק ענבים, או האם זה גם שאר העצים? בדבר הזה יש מחלוקת גדולה מאוד, והמשמעות ההלכתית היא אדירה. מלאכת זמירה זו מלאכה שהיא קריטית בעולם החקלאי. אם אתה תזמור או לא תזמור, אם אתה תחתוך את הענפים, זה לא דבר קטן. לפעמים כל היבול יהיה אחר אם אתה זמרת או לא זמרת. לפעמים לא תזמור, אתה תקבל פירות לא טובים, קטנים, שקשה מאוד להשתמש בהם. אז הזמירה זה דבר מאוד משמעותי, והיו המון דיונים בראשית היישוב בארץ, עם מרן הרב קוק זצ"ל, והחזון איש ואחרים. מה עושים? מה עושים עם הזמירה בשמיטה? וזמירה זה דבר שבדרך כלל אתה צריך לעשות גם במהלך השנה. אז כאן לפעמים יש פתרונות של זמירה מוקדמת, לפעמים זה עוזר, לפעמים זה לא עוזר, אבל הזמירה לחתוך ענפים כדי שהעץ יגדל טוב יותר, זה דבר מאוד משמעותי, וכמו שאמרתי, האם זה דבר שהוא רק בגפן, רק בדברים אחרים, מחלוקת גדולה מאוד, עם השלכות גדולות שעל זה אנחנו נדבר בעזרת השם. שני האיסורים הבאים הם די דומים. לא תקצור ולא תבצור, אלה איסורים דומים. איסור לקצור זה חיטה, או למעשה את כל הדברים החד-שנתיים. כל הירקות, כל הדברים החד-שנתיים זה איסור קצירה. איסור בצירה זה לקטוף פירות. אמנם פה מדובר על ענבים, אבל בפשטות. הכוונה לכל הפירות באיסור בצירה. אם תשאלו אותי, למה לגבי זמירה, אמרתי שיש סיבה טובה להגיד שאולי זה רק ענבים ולא שאר הדברים, וכאן אני יותר בפשטות אומר שבצירה זה כל הפירות, יש לזה סיבה. כשאנחנו נלמד, אנחנו נראה שיש משהו מיוחד מאוד בזמירה של ענבים, שהוא שונה מכל העצים האחרים. העץ של הגפן, הענבים, לקטוף, אז זה די דומה, אתה כותף ענבים, כותף פירות אחרים, ובאופן פשוט, כל הפירות, לקטוף אותם, נאסר מדאורייתא, אנחנו נדבר על זה בעזרת השם. כמובן, שלא תקצור ולא תבצור, זה איסור שאם אתה קורא אותו כפשוטו, אין לך אפשרות להתקיים בשמיטה. אסור לקצור.
אסור לבצור, כאילו, וואו, אז מה אתה עושה? אתה לא יכול לקטוף. אם אנחנו נצטרך לקטוף את כל הדברים לפני השמיטה, מה יחזיק מעמד? היום עוד יש מקררים, פעם גם מקררים לא היו, וגם בכלל אין שום סיכוי. זה לא ילך, אין גם פירות וירקות, כאילו, מה עושים עם זה? אז האיסור של קצירה ובצירה זה עוד איסור שיש לו משמעות מאוד מאוד גדולה, שצריך לראות מה עושים איתה. כמו שראינו בפעם שעברה, יש לנו עוד מצווה חיובית, ושבתה הארץ שבת להשם. שבת שבתון יהיה לארץ שבת להשם. שנת שבתון יהיה לארץ. יש איזו קריאה חיובית שהתורה קוראת לנו. התורה מדברת אלינו ואומרת, תשמע, חוץ מהאיסורים האלה, יש פה שבת הארץ. יש כאן שבת להשם. האם המשמעות של הדברים היא רק משמעות מחשבתית, רוחנית, אמונית, או האם יש כאן משהו בעל משמעות הלכתית? האם יש כאן גם אמירה הלכתית כשהתורה מדברת על שבת שבתון, שבתה הארץ? הדברים האלה הזכרנו פעם שעברה בקצרה, אני מזכיר את זה גם עכשיו בקצרה, אנחנו נדבר על זה בעזרת השם בצורה יותר נרחבת בשיעור נפרד, אבל הדברים האלה הביאו את מרן הרב קוק זצ"ל לברר האם באמת השביתה היא על האדם או על האדמה. שבתה הארץ שבת להשם, מה קורה אם גוי עובד באדמה שלי? האם אני אומר שאני עובר על איסור כי הוא עבד באדמה שלי, או שאני אומר לא, אני לא עובד על איסור, לא עובר על איסור, כי אני לא עשיתי שום דבר, הוא עשה. אז זאת עוד נקודה שיש בה דיונים ומחלוקות, מה המשמעות הזאת של שביתת הארץ? יש לה איזו משמעות עבורנו. אני עובר לדבר הבא, התורה אמרה בפרשת בהר, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה, לך ולעבדך ולאמתך ולשכירך ולתושבך הגרים עמך. עכשיו כאן יש לנו בעיה. ראינו שהתורה אומרת בפרשת בהר, את צפיח קצירך לא תקצור, את ענבי נזירך לא תבצור. התורה אומרת אסור לך לקטוף. והתורה אומרת והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה. אתה יכול לאכול אבל אל תקטוף. אחת מהבנות שלי כשהייתה ילדה קטנה, כשהייתה כועסת אבל היא הייתה רוצה חיבוק, אז היא הייתה אומרת תרים אותי ואל תיגע בי. זה בערך מה שהתורה אומרת פה עכשיו. היא אומרת תאכלו, תאכלו, אבל אל תקטפו. איך אנחנו נקטוף? מה, קוף יקטוף לנו את הפירות? איך אנחנו נאכל בלי לקטוף? והדבר הזה הביא את חז"ל ללמד אותנו, וזה לא יאומן, מה היינו עושים בלי חז"ל בכל הפסוקים האלה? כאילו, זה ממש היה משאיר אותנו בחוסר אונים. אומרת המשנה, תאנים של שביעית אין קוצים אותם ממוקצה, אבל מותר לקצות אותם, או מותר לקטוף אותם בצורה שונה. יש לנו מחלוקת מה הכוונה צורה שונה. האם זה שינוי בצורת הקטיף? כלומר, אם אתה רגיל לקטוף עם מזמרה, תקטוף במספריים. תקטוף ביד, כך אומר הברטנורה. או האם מדובר על שינוי בכמות? אל תקטוף כמות מסחרית, אלא תקטוף כמות קטנה יותר. בכל אופן, אנחנו למדים מהסתירה הזאת בתוך הפסוקים, שמותר לקטוף בשמיטה. אז למרות שכתוב לא תקצור, לא תבצור, מותר לקטוף. איך? שינוי בצורת הקטיף, שינוי בכמות, אבל מותר לקטוף. בניגוד לזריעה, למשל, שאסור לגמרי. זמירה אסורה לגמרי. הקטיף, אנחנו רואים שהוא מותר בצורות שונות, ולמעשה, על השינוי בכמות, ביאר החזון איש, שהרעיון הוא לא לעשות בכמות גדולה, ולא לעשות כדרך בעלות. זאת אומרת, שמותר לנו לקטוף, אבל לא כמו בעל הבית. וזה קצת מזכיר את הדברים המחשבתיים שאמרנו בשיעור הקודם, שבשמיטה אחד הדברים שתבין, אתה לא בעל הבית, כי לי הארץ, אז אתה יכול לקטוף, אבל אתה לא בעל הבית. יש כאן שינוי בכמות, אתה תכתוב בכמות קטנה יותר, שיהיה ברור שאתה כותב כמו אורח, אבל לא כמו בעל הבית. יש לנו דבר נוסף שהתורה אומרת בפרשת בהר,
ולבהמתך ולחיה אשר בארצך, תהיה כל תבואתה לאכול. תורת כהנים, ולבהמתך ולחיה אשר בארצך, תהיה כל תבואתה לאכול, מקיש בהמה לחיה. כל זמן שחיה אוכלת בשדה, בהמה אוכלת בבית. כלה לחיה מן השדה, כלה לבהמתך שבבית. מכאן אנחנו לומדים שיש דין שנקרא ביעור פירות שביעית. כלומר, יש שלב מסוים שבו אסור לך לאכול יותר את פירות השביעית. למרות שהתורה אומרת, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה. למרות שהתורה אומרת שאתה יכול לאכול. יהיה זמן שאתה אוכל, ויהיה זמן שאתה כבר לא אוכל. מתי אתה לא אוכל? כאשר המין הזה כבר לא קיים בשדה. כאשר החיות כבר לא יכולות לאכול, כי זה לא בשדה. לך יש, כי אתה הכנסת הביתה. אבל בשדה כבר נגמר. אז אסור לך לאכול בבית, אסור לך לתת לבהמה בבית, אסור לך לאכול בבית. הדבר הזה מתרחש לקראת סוף שנת השמיטה. ביעור פירות שביעית, באופן פשוט אסור לך לאכול. אולי אתה צריך אפילו לשרוף. להלכה אנחנו אומרים שאתה מפקיר. את הדין הזה של ביעור פירות שביעית אנחנו נדבר בעזרת השם, וזה יהיה משמעותי יותר לקראת סוף שנת השמיטה, זה פחות חשוב לנו כרגע, אבל זה עוד דבר נוסף שנלמד מהפסוקים, שצריך לבאר לקראת סוף השמיטה את הפירות, כאשר הן לא נמצאות בשדה, אסור גם שהן יהיו בבית, ובימינו זה להפקיר ואחר כך לאכול אחרי ההפקר, ועל זה עוד נדבר בעזרת השם. דבר נוסף ראינו בפרשת משפטים, שמות פרק כ"ג. והשביעית תשמטנה ונטשתה, ואכלו אביוני עמך. ויתרם תאכל חיית השדה. כן תעשה לכרמך, לזיתך. אז יש מחלוקת ראשונים, איך בדיוק להסביר כאן את המילים האלה, תשמטנה ונטשתה, אם זה כולל גם מלאכות או לא. זה לא כל כך משנה, כי בכל מקרה התורה אסרה את המלאכות בפרשת בהר, זה יותר דיון בפשוטו של מקרא. אבל בוודאי שיש כאן לפחות איסור נוסף, ואולי האיסור היחיד, וזה הפקר. כלומר, מכאן אנחנו מבינים שצריך להפקיר את הפירות. גם הדבר הזה, יש לברר מה הכוונה צריך להפקיר. האם זה הפקעת האדם או הפקעת המלך? האם אתה צריך להפקיר? אתה בן אדם צריך בשמיטה להגיד, אני מפקיר את הפירות. או שזה לא משנה בכלל, תפקיר, לא תפקיר. התורה מפקירה. זה הפקעת המלך, השביעית תשמטנה ונטשתה ואכלו אביוני עמך. אולי זה לא שאתה. מודיעים לך, אסור לך להחזיק בפירות, כי הקדוש ברוך הוא הפקיר אותם. מה זה משנה לנו? מה קורה אם אדם לא הפקיר? יש בן אדם שהוא לא מפקיר פירות שביעית. אתה מסתובב לך, נמצא באיזה מקום, ברמת הגולן או במקום אחר, בשמיטה, לא הפקרת. אדם לא הפקיר. האם מותר לך לאכול? אם אנחנו מבינים שזה הפקרת האדם, הוא לא הפקיר, הוא עבר איסור, ולך אסור לאכול. אם אנחנו מבינים שזה הפקעת המלך, אז הפירות יהיו מופקרים. אז זאת נקודה נוספת שאנחנו צריכים לדון בה בהקשר הזה של איסור, של מצוות הפקרת היבול. יש דבר נוסף, שכל הזמן אמרתי שיש 3 או 4 מקומות שהתורה מדברת על השמיטה. המקום האולי רביעי בפרשת כי תישא 6 ימים תעבוד, שמות למד' 6 ימים תעבוד וביום שביעי תשבות, בחריש ובקציר תשבות. על הדבר הזה נחלקו רבותינו התנאים. רבי עקיבא אומר שמכאן לומדים שיש איסור חרישה בשמיטה. רבי ישמעאל אומר, מה פתאום הפסוק מדבר על שבת. שימו לב לפסוק, 6 ימים תעבוד,
וביום השביעי תשבות, בחריש ובקציר תשבות. הפסוק מדבר על שבת, ולא מדבר על שמיטה. בפשט הפסוקים, לכאורה מי צודק? רבי ישמעאל. הפסוק מדבר על שבת. איך רבי עקיבא הגיע לכך שמדובר על שמיטה? אז היד רמה רוצה להגיד, ורם הלוי ז"ל מפרש, דכולה קרא נדרש ממי שמיטה, וימים האמורות כאן שנים הם. 6 ימים תעבוד, הכוונה 6 שנים תעבוד. וביום השביעי תשבות, הכוונה בשנה השביעית תשבות, בחריש ובקציר תשבות, כך מסביר היד רמה את דברי רבי עקיבא. בעזרת השם, על זה יהיה לנו שיעור נפרד, מרתק ממש. ואנחנו נראה שדברי רבי עקיבא שנראים רחוקים מאוד, הם באמת פשוטו של מקרא. רבי עקיבא זה ממש הפשט, ולמרות שזה נראה דרש, כשמסתכלים אומרים, וואו, לא יאומן, רבי עקיבא ראה כאן כמה דברים מפליאים, שאחרי שאתה רואה אותם אתה מבין, וואו, ברור שזה הפשט. בינתיים אנחנו נשאיר אתכם במתח, ולא נסביר את הדברים האלה כרגע, אבל יש לנו מחלוקת, האם חרישה אסורה מדאורייתא או מדרבנן. יש לנו מחלוקת, יש לנו אפילו סתירה בדברי הרמב"ם בנושא הזה, ויש לנו כמה יישובים, ויש השלכות מעשיות לדבר הזה, ובעזרת השם על זה נדבר בשיעור על חרישה. אם אני מסכם את מה שראינו בינתיים מדאורייתא, יש לנו איסורי דאורייתא שמתחלקים ל3 קבוצות. קבוצה אחת, איסורים שקשורים לעבודת הקרקע, שזה זריעה וזמירה וחרישה, זה 3 דברים שקשורים לעבודת האדמה. חרישה אמרנו שיש מחלוקת עם דאורייתא או דרבנן. הדבר הבא, איסורים שמשמעותיים לאיסוף הפירות. קצירה, ובצירה זה קשור לקטיף, וגם, והשביעית תשמטנה ונטשתה, חובת ההפקר, זה קשור לפירות. אז המלאכות הראשונות קשורות לקרקע, המלאכות שאני מדבר עליהן עכשיו קשורות לפירות, לאיסוף הפירות. ויש לנו עוד קבוצה שלישית של איסורים שנוגעים לשימוש בפירות. כלומר, איסור סחורה בפירות שביעית, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה ולא לסחורה. דבר שני, קדושת פירות שביעית, לאוכלה ולא להפסד, מהפסוק הזה, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה. חז"ל לומדים שאסור לסחור, אסור להפסיד, מכאן נובע כל ההקפדה בבית בשנת השמיטה, להקפיד על לשים את זה בתוך שקית ולא לזרוק לפח, ולהשתמש בדרך הנכונה, וכל הדברים שיש לנו בפירות שביעית, זה מהפסוק הזה, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה. לאוכלה ולא לסחורה, לאוכלה ולא להפסד, כמובן לאוכלה ולא לסחרה, זה עוד דיון שקשור לשיווק פירות שמיטה, איך מוכרים אותם, האם מותר למכור אותם, וביאור פירות שביעית, שגם זה דבר שנוגע לשימוש בפירות. אז אלה 3 קבוצות של איסורי התורה, וראינו שיש גם כיוון חיובי לשמיטה. אחד שקשור לאדמה, ושבתה הארץ שבת להשם, שאמרנו שיש לדון בדבר הזה, אחד שקשור לפירות, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה, וגם הדבר הזה מעורר שאלות, למשל, מותר לאכול, האם התורה רוצה להגיד שיש עניין שאני אוכל פירות שביעית? האם התורה רוצה להגיד שיש מצווה לאכול פירות שביעית? אז גם הדבר הזה יש מחלוקת בין הראשונים, כמו שראינו לגבי שביתת האדמה, האם זה רק איזה משהו מחשבתי או משהו מעשי, אז גם לגבי שבת הארץ לכם לאוכלה, יש מחלוקת האם זה רק מחשבתי או שיש כאן ממש אמירה הלכתית שיש מצווה לאכול פירות שביעית. כל מה שראינו זה דאורייתא. אנחנו לא נדבר עכשיו על כל מלאכות דרבנן בשמיטה, אבל התורה כתבה איסור זריעה ואיסור זמירה. התורה כתבה איסור קצירה ואיסור קצירה. אמרנו שזריעה וזמירה, שתיהן מלאכות של הצמחת היבול. קצירה ובצירה, שתיהן מלאכות של קטיפת היבול.
למה התורה מפרטת? שהתורה תכתוב רק דבר אחד, איסור זריעה, ונלמד שאסור להצמיח את היבול על ידי זריעה, על ידי זמירה, שהתורה תכתוב רק שאסור לקצור. ואז נבין, אם אסור לקצור, אסור גם לבצור. למה צריך 2 דוגמאות בכל קבוצה? נחלקו בדבר הזה אמוראים, אולי גם תנאים, והגמרא במועד קטן דף ג' עמוד א' אומרת, מכדי זמירה בכלל זריעה, זה אותו דבר, אותה קבוצה. ובצירה בכלל קצירה. למה הלכתא כתבינו רחמנא? למה התורה לוקחת ומאחדת וכותבת 2 דוגמאות בכל קבוצה? אומרת הגמרא, למימרא דהני תולדות מחייב, האחרינא לא מחייב. זה בא ללמד אותי שרק המלאכות האלה אסורות מהתורה. כל שאר המלאכות לא אסורות מהתורה, אלא מדרבנן בלבד. כלומר, כל המלאכות האחרות שיש לנו, למשל השקיה, למשל זיבול, כל המלאכות האחרות לא אסורות מהתורה, אסורות מדרבנן בלבד. אלה תולדות של זריעה, אני רואה שהוא חתך את זה קצת. רגע. הרב, אי אפשר היה ללמוד שאלו המלאכות האסורות ושאר המלאכות מותרות אפילו מדרבנן? היה מקום לחשוב, מה, שזה מותר מדרבנן גם? כן. תראה, היה מקום לחשוב הכל, אבל חכמים פשוט אומרים אחרת. אז התורה אומרת שמותר, אבל חכמים אומרים שאסור, אז אתה יכול לחשוב, אבל חכמים חשבו אחרת, אז זה לא כך עוזר לך. חכמים פשוט כותבים. יש לנו תולדות של זריעה, זה לא מהתורה. הברכה, הרכבה, זירוז, השקיה, יש לנו תולדות של זמירה. למשל, דילול הפירות, אם אתה מדלל את הפירות, לא חתכת את הענפים, דיללת את הפירות, עשית דבר דומה לזמירה. זה מדרבנן. יש לנו תולדות של חרישה, למשל, אם אתה ניקשת עשבים, לא הפכת את האדמה, אבל ניקשת עשבים, גם כן עזרת לצמחים שיוכלו לגדול יותר טוב על ידי משהו בקרקע. לא חרשת, ניקשת עשבים. אז יש לנו מלאכות דרבנן, אבל חשוב לנו לדעת אם זה דאורייתא או דרבנן, לא רק בגלל שספק דאורייתא לחומא, ספק דרבנן לכולה. יש לנו כלל מרכזי מאוד במלאכות דרבנן, שעוד נדבר עליו, שמלאכות דרבנן הותרו כדי לשמור על הקיים, כדי שהאילן לא ימות. ולכן מאוד חשוב לנו לדעת מה דאורייתא, מה דרבנן. למשל, ראינו שאיסור השקיה זה דומה לזריעה. ראינו תולדת זריעה, זה השקיה. לזרוע אסור בכל מקרה בשמיטה, אבל להשקות, מותר להשקות כדי שלא ימות. אתה צריך לראות איך להגדיל את המרווח בין ההשקיות, צריך לראות מה לעשות, אבל מותר להשקות כדי שלא ימות, וגם זיבול בצורה מסוימת, אולי יהיה מותר, אולי יהיה אסור. כל הדברים האלה עוד נדבר, היום זה היה מבוא כללי למלאכות דאורייתא ודרבנן בשמיטה, אחרי שיש לנו מבוא כללי גם על הפסוקים והטעמים, וגם על המלאכות, עכשיו אפשר לצאת לדרך ולראות את המלאכות בצורה יותר מבוארת, את הדברים עצמם, ובעזרת השם נשוב וניפגש בשיעור ביום שלישי הבא, אולי גם בשיעורים אחרים, אבל שיעור של שמיטה ביום שלישי הבא, להתראות לכולם. תודה רבה הרב. להתראות. הרב, נעסוק גם בדיני... בשמחה. מה אתה אומר? נעסוק גם בגבולות הארץ? נעסוק גם בגבולות הארץ בעזרת השם. תשמע, יש לנו שנה שלמה ויש לנו המון דברים לעסוק בהם, ובעזרת השם נעבור, אני מקווה, על כל ענייני השמיטה. דבר דבור על אופניו, לאט לאט, ואני מקווה שאני מתחיל בהתחלה בסדר כללי כזה, אבל אנחנו בעזרת השם ננסה לגעת גם בנקודות האלה. תודה רבה, הרב, ממש תודה. שלום, שלום. גדול. תודה רבה. ממש מרגש, נכון? שמיטה, לעסוק בשמיטה, אתה מתרגש, אתה אומר, וואו, אנחנו במציאות של גאולה, אני ממש מתרגש מהשיעור הזה, בעזרת השם. יישר כוח, יישר כוח. תודה רבה. טוב, שמחה. תודה רבה, הרב. להתראות לכולם.